עוד דבר סיפר לנו פה הרב שרעבי, מה זה שאדם לומד פנימיות התורה, זוהר ועץ חיים. הוא אומר, היה רב פה בשכונה הקורדים, היה חכם אחד, קראו לו רבי יצחק כהן, היה הרב של העדה הקורדית פה בסביבה הזאת, בנחלאות. כולם היו באים אליו לשאלות, היה צדיק וחסיד קדישה, חסידה קדישה, באמת יהודי בעל מידות טובות וצדיק גדול. היו קוראים רבי יצחק כהן. יש לו בן תמיד חכם, עליו השלום נפטר גם כן, קראו לו זאב כהן. באופן, זה היה בא לפה כשהיה זקן, אמר לרב שרעבי, תראה, אני אף פעם לא זכיתי ללמוד סודות התורה. אני כל הזמן עסוק עם הציבור, נותן להם שיעורים, מדריך אותם, פוסק להם הלכות, אבל לא זכיתי ללמוד את התורה, את הקבלה. אמר לו, הרב טוב, עכשיו, תשב איתנו. ישב כמה חודשים, בא לרב, אומר, אני לא מבין שום דבר. אומר לו הרב, אין דבר. גם אתה לא מבין, תשב, זה יעזור לך. אומר, אתה מבטיח? אני אומר, כן. אני לא מבטיח, זה לא אני מבטיח לך. גם מי שלא מבין זוהר קבלה, מזכך לו את הנשמה, עוזר לו מאוד. אמר לו, טוב. ישב שנתיים ללמוד. אחרי שנתיים נפטר. אני זוכר שהרב שרעבי אמר לנו, 40 יום קודם פטירתו, הוא ידע בערך, לא אכל, רק היה שותה מים. זהו, 40 יום. ככה זיקח את עצמו, אני זוכר את זה. אחרי שהוא נפטר, הוא בא בחלון לרב שרעבי. ומה אומר לו? הוא אומר לו לרב, תדע לך, כל ימי חיותי, מה שלמדתי תורה, לימדתי תורה, עזרתי, לא עזר לי? כמו השנתיים ששמעתי רק ולא הבנתי. תגיד להם, מה זה מעלה של לימוד סודות התורה? ככה הוא אמר, ככה סיפר לנו הרב שרעבי פה. איך אדם שומע את זה? לא ישים את הדברים על ליבו.